ושלוש, שתיים, אחת, ואנחנו באוויר. הלאה לכולם, שלום לכולם, חבר'ה, שמחים שהצטרפתם אלינו, הטראקלין לייב. נמצאים איתנו, מני בן עדי, מני. באמת, זה מה שלי עושה בעיות. מני, אני כולי באנרגיות. רוצה את האנרגיות איתכם, קדימה. מני, זה בריאו שעושה בעיות? לא יודע למה המצלמה הפסיקה לתפקד. אני אומר, ככה זה תעשה מחדש. ככה זה תמיד, אין מה לעשות. אז שלום לכולם, שלום לכל מי שנמצא איתנו, כל האנשים שמצטרפים אלינו. אנחנו נרגשים כמעט כמעט כמו במה שהיה לפני שנה, הכנס האגדי שהיה לנו, וככה בתקופת הקורונה, בוא נגיד, זה הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות, אנחנו רוצים, באמת מתרגשים, לתת לכם עדכונים פה, אנחנו רוצים לפתוח איזושהי סוג של מסורת גם כן, וככה לנסות להשתדל, בלי נדר, פעם בשבוע, לנסות לעלות. באמצע, מני שלנו נראה לי על פריז, לא גבריאל, מה אתה רואה? אתה רואה אותו אז? כן, מני שלנו דעת? כן, נראה לי שהוא קפה. מני? יכול להיות שהוא תכף יחזור אלינו, יכול להיות שהוא תכף יחזור אלינו, יכול להיות שזה עניין של זמן. כן, נראה לי הוא מתק וחיבר את זה שלו, את המצלמה שלו. יכול להיות, חבר'ה, בינתיים אני אצל את הזמן עד שגבריאל מדבר עם מני ובודק מה קורה שם. תנו לנו איזשהו סימן שאתם פה איתנו, זה חשוב, אנחנו משקיעים המון זמן, המון אנרגיות בתגובות. זה פשוט, חוץ מהאגו שלנו, פשוט שנדע שאתם באמת נמצאים איתנו. חשוב לי לדעת, באמת, לראות שאני פה. קובי שומר, אני מקווה שאתה נמצא פה. בוא נראה, אני נתנתק לי עכשיו לגמרי, יקירנו, ואנחנו תכף נראה. אני בדק את זה. בכל מקרה, כדי לא לדבר את החבר'ה ואת הצוות, אני רוצה להתקדם. אז אנחנו רוצים לדבר איתכם היום על כמה עדכונים, לגבי כל מה שקורה איתנו בקהילה, קהילת אלמנטור. ושימו לב, שיחת טלפון מפתיעה. לא, לקוח, שיחת אמון אותי על לקוח, זה לא השיחה שחשבתי. אתה מדבר איתו, עם מני? כן, כן, הוא מנסה רגע להתחבר. אין בעיה, הנה, הוא מצטרף אלינו, אני רואה אותו, אני מעלה אותו לשידור. הלינק הוא אותו לינק, ו... וואי, וואי, זה לחץ עכשיו בגלל שיצאת אני באמצע. כן, לא משנה, הכל טוב. אני רוצה להתחיל בינתיים, חבר'ה, את ה... כמו שאמרתי, את העדכונים. אז מני איתנו, שלום מני. מני פה, מרפי גם כן הגיע איתו, כולנו נמצאים פה, ואנחנו רוצים חבר'ה להתחיל בעדכונים, אני אתחיל לדבר על כמה עדכונים ואנחנו ככה נפתח את זה לשיחה. קודם כל, מני, אתה יכול לספר לנו קצת, אני יודע שמורדי מחפש עיצובים מטורפים, על מה מדובר? כן, באתר של אלמנטור ישראל יש פינה שנקראת Made in Israel, שמראים באתרים שיוצבו בארץ ויש להם איזושהי חוגיות או סביב נושא מסוים, ואלמנטור רוצה שעוד חבר'ה מהקהילה יוצגו שם באתר, ומורדי למעשה מרכז את זה. אז אם יש לכם אתרים שאתם חושבים שיעשו וואו, אתם מוזמנים לשלוח אותם למורדי. כן, מורדי באמת, אבל מורדי מחפש מה שנקרא את הקרים דה לה קרם, זאת אומרת אתרים שהם וואו, שהם שיגעון, יש שם תחרות ברמה כנראה מאוד גבוהה, אנחנו הכי מעודדים את זה, זה הכי כיף לי, דרך אגב, אני מקבל השראה, שתדעו, אני כל פעם מקבל את המילים האלה, אתם יודעים, את הטופ 10 ואת האתרים הכי יפים של החודש, אני כל הזמן מסתכל ומחפש ככה לראות, אתם יודעים, דברים חדשים או שימוש מעניין בכל מיני אלמנטים, זה מאוד פותח את הראש, מה שמוביל אותי לעדכון השני שלנו. אני רוצה לפתוח ולהריז פה מה שנקרא באמת על פינה שלי, שהיא ביקורת בונה לאתרים. מי שזוכר מוותיקי הקהילה עוד שנה שעברה כשהייתה תחרות של אלמנטור, היה לי איזה וידאו שרצתי בעצם על כל האתרים שהשתתפו בתחרות, ונתתי ביקורת בונה. אני רוצה לעשות את זה בלייב. חוות דעת. כן. ואני רוצה, בסך הכל, באמת, אני חושב שאפשר ללמוד מזה המון, איך אני מסתכל על בעצם על האתרים שתשלחו, וזה לא בקטע של, אין פה שום עניין של לקטול או משהו כזה, אני רוצה לתת איזשהו צד שאני חושב שיכול לעזור להמון אנשים בקהילה, של איך להסתכל על אתר מבחינת מבנה, מבחינת החוויה שם, מבחינת כותרות, מבחינת דברים. אני קצת אספר על עצמי בכל זאת, לא כולם מכירים אותי,
אני מגיע מרקע של המון המון שנים בעיצוב ובבניית אתרים, אחר כך התגלגלתי למשרד פרסום דיגיטלי, אז היום אני ככה עושה את זה ביותר מלמעלה, יותר מרחוק, אבל תמיד תמיד הצד של הארט, הצד של הקריאיטיב, של העיצוב, זה איזושהי תשוקה שתמיד בערה בי, וככה נכנסתי לדקויות וחקרתי את זה לעומק, ובכל מה שקשור בקיצור ולהסתכל על אתר בצורה ניטרלית, אני תמיד אומר שאני מנטרל את האגו שלי, מסתכל על זה כמו 10,000 איש שצריכים להסתכל עכשיו על האתר, ומה הם צריכים לקבל או להרגיש בהתאם לסוג האתר. אז באמת אני מזמין אתכם, אנחנו נמשאר גבריאל שנעלה איזשהו פוסט עם אנשים שיוכלו לשלוח לינקים, ואני אשמח לעשות את זה, להקדיש את הזמן הזה, באמת לתת ביקורות בונות לאנשים. אל תחששו, אם יש לכם אתרים שמעניינים, שאתם אוהבים אותם, אני אשמח ככה שנעבור עליהם, אני גם אשים אתרים שלי ואתרים של החבר'ה של הקהילה. מני, שוב פעם נעלם לנו? כן, זה לא אותה אני אחבר את המצלמה, זה זורק אותי החוצה המערכת הזאת, לא יודע למה. זה ששומעים אותך זה נראה שאתה פשוט יושב בחושך בבית. לא, אני מחובר, הדפדפן זורק את המצלמה החוצה כל הזמן. עם מה אתה, עם חום? מעניין. עם פיירפוקס. נסה עם החום. לא פעם ראשונה שאני עולה ללילה. למה פיירפוקס? מני, זה לא לעניין להגיד פיירפוקס פה. פיירפוקס זה עד אוף דה פאן חלוק בעלי פיתוח אתרים. לא לעניין להגיד אקספלורר, חמוד. חבר'ה, עוד מעט נגיד אקספלורר, או אתם יודעים, בכל זאת חום הוא עד אוף דה פאן לדעתי השולט ביותר. בכל מקרה אני יודע שהטכנולוגיה הזאת... שולט בכל הזיכרון שלך. שמע, אני לא לוקח אחריות על דפדפנים שהם פחות מ... איזושהי רמה מסוימת, אבל תנסה אולי, מני, תנסה לעלות ולחזור אלינו, ככה רוצים לראות אותך. אז היינו, דיברנו על מורדי ובאמת על התחרות שלו, דיברנו על הביקורת שלי, שאני רוצה לעשות את הקטע הזה של באמת לעזור לאנשים ולתת ביקורת באמת על כל מה שקשור לאתרים ולחוויה ולמבנה של אתר, ואני מאמין שאפשר ללמוד מזה המון. בוא נדבר קצת, גבריאל, אני ואתה, עד שהוא מצטרף אלינו, על קצת מה קורה עם אלמנטור, אתה יודע. תראה, יש את גרסה 3, אני מקווה שהיא תצא בקרוב, למי שלא יודע או למי שרוצה היא בבטא ואפשר לנסות אותה, כמובן לא על אתרים חיים. יצא לך אגב? יצא לי לשחק פה ושם, אבל עוד לא התעמקתי בזה, כאילו ראיתי את כל ה... גלובל סטינגס ואת כל הדברים שמסביב, זה נחמד, ראיתי גם את הסרט של אהוב ליבי, את הסרטונים שלו, זה נחמד, אני עוד לא סגור על זה שאני לגמרי מתפנה לחפור ולהסתכל על זה, אבל יש דברים מעניינים, אני מחכה לגרסת בית הבאה, שיהיה עוד, אתה יודע, עוד הפתעות לשחק איתם. כן. מני, בשניות שאתה כן איתנו, בוא תספר לנו איזה רשמים יש לך מגרסת האלמנטור האחרונה, כרגע עדיין בבטא. היה שבוע מיטאפ וובינר של מנהלי הקהילות בכל העולם, ויצאנו לראות גם מסכים מעבר לבטא, לאן זה הולך כל הדבר הזה. זה הולך לפשט את העבודה עם האתרים ועם... עריכה כללית של האתר ברמות שאנחנו לא מבינים. מה, למה אתה מדליק סתם? תן דוגמאות. גם הפאנל, האופן שזה מוצג, הולך להשתכלל הרבה יותר. אנחנו נראה לא רק את, נגיד, צבעים, גם את השמות של הצבעים, כשזה פתוח. אני לא צריך להיכנס פנימה, אחרי שתי לחיצות אני רואה את ההקס, את הסולמית משהו, אני רואה את זה ישר בפאנל מול העיניים, אני יכול תוך כדי תנועה ללחוץ, לשנות את זה. אני יכול להגיד לך שראיתי את זה, ואולי כמו, אתה יודע, כמו שגוטנברג נמצא פה, אבל עוד לא פה, אולי זה משהו שצריך להתרגל אליו, לדעתי. זה, כן, זה מגניב שאתה יכול לעשות פלטה מוכנה, ואז קליק קליק ינו כבר להגדיר את הפלטה עצבן ראש, אבל זה איפשהו קצת יצבן אותי. מה שכן זה יצטרך, מה שנקרא, אנחנו נצטרך לעשות אלסטיות לדרכי עבודה שלנו, כי אתה תמיד תצטרך לחשוב על זה שאתה מסתכל בחתך רוחבי על האתר. כן, אבל זה, לא גם, כל... זה גם כופה לך לעבוד מסודר, עם שפה, עם צבעים. כן. לגמרי. אתה יודע, אני שולל, אחד הבעיות הגדולות שהיו לנו בהתחלה עם אלמנטור, זה כשהיינו בונים אתרים, ואתה יודע, אתה צריך לשים לב מה הגודל של הכותרת בדף הזה, ולשמור על אותה גודל כותרת בדף אחר,
וכל הסדר הזה בשמירה באמת על שפה וטיפוגרפיה, הוא נעשה כל כך יותר קל עם הכלים עכשיו בגרסאות האחרונות. נכון, נכון. שבסופו של דבר זה עושה אותך יותר מקצועי, וזה לדעתי מבורך. אתה גם תוכל להגדיר, מה שנקרא, תתי פונטים. כאילו, יש לי כמה סוגים של כותרות, עם כמה סוגים של פונטים, כמה סוגים של משקלים, אני יכול לשמור את הכל בפריסטים, טק, בוחר מה שאני רוצה לכל מקום שאני צריך, ו... זה כאילו, זה בא גם מחשיבה של UX, של UI, של עיצוב, של כאילו לתת את, את הכלים בחשיבה באמת רוחבית על כל האתר, כן. יפה, יפה. גבריאל, מה קורה עם ג'ט? ג'ט. תקשיב, אני פינה קבועה על ג'ט, אבל אני דווקא רוצה להפתיע אותך שהיום, חשבתי לדבר על ג'ט, והכנתי איזשהו מסמך של חשות וורדפרס, תקשיב, משהו מעניין. כמה דקות יש לי, אני אשים טיילר. יש לך דקות, סע. יאללה, סע. קודם כל, 5-5. כמובן, כולנו כבר יודעים ש-5-5 ממש מעבר לפינה. אני אתן כמה נקודות מגניבות שראיתי בה. ככה, עשו שיפורי UI באורך של הבלוקים. זה אומר שהוסיפו מסגרות מסביב ושינו את האייקונים. אייקון פלוס, שאם אני רוצה, אני עומד בתוכן למתחת ולוחץ כאילו פלוס להוסיף, אז שמו אותו במקום נורמלי יותר. הוסיפו ספריית בלוקים חדשה, שאפשר פשוט לעשות חיפוש לבלוקים קיימים, ואם זה בלוק שאנחנו לא מוצאים אותו, אז הוא מוצא משהו שהוא דומה לה. פאטרנים בעיצובים של הבלוקים, הזזה וניגוד של הבלוקים בצורה יותר נוחה, זאת אומרת אפשר לתפוס כמה ולהעביר במכה. יש לנו סרגל עריכה חדש לתמונות, זה אומר שבמקום שאני צריך להיכנס לתמונה ואז לערוך אותה, יש שם ממש פס ניווד כזה, עריכה, עם הדברים הנפוצים, שינוי גודל, קרופ, כל הדברים האלה. פיצ'ר חדש שמאוד מעניין, וורדפרס הולכים לעשות את המפת XML בצורה מובנית, זאת אומרת, זה יהיה מפת XML בסיסית, אבל זה מפת XML שהיא תהיה מובנית, ואז מי שלא ישתמש, למרות שאני לא מאמין שיש, אבל מי שלא ישתמש ביוסט, אז יש את זה באופן מובנה, אבל כמובן יוסט זה כבר יותר מקצועי למי שידע מה עושה. והוסיפו גם אפשרות של lazy load בצורה מובנית עבור התמונות. זאת אומרת, יש לנו הרבה דברים שרואים שהם מסתכלים קדימה. אגב, מסתכלים קדימה, מצאתי איזשהו פוסט שמדבר על... על הקונטרול פאנל, על הדשבורד החדש של 2020 של וורדפרס, תקשיב, משהו לא נורמלי. אני אישית מאוד אהבתי אותו, הוא מאוד נקי, כמובן, כמובן שיש את הדארק מוד, זה מבחינתי, אם היה אפשר לעשות את כל המשקים. דארק מוד, הכל משתנה לעולם, שמתם לב שדארק מוד נהיה בכל דבר? תקשיב, זה נוח, זה נוח, זה נעים בעין. בטלפון זה חוסך לך סוללה. אני עוד לא קיבלתי את העצמה החדש של הפייסבוק. אגב, כמה דברים בהקשר הזה שיכולים לגרום לטלטלה ולסבנגים וקפות, והולכים מחמש וחצי, מגרסה 5.5, וורדפרס הולכת בקור בבסיס של המערכת שלה, לשדרג את כל העניין של ג'אבאסקריפט, לגרסאות התקניות של ג'אבאסקריפט. מה שאומר, שאם יהיו פלאגינים, או תבניות שהתבססו על גרסאות ישנות, פתאום אפשר להתחיל לראות שדברים עפים ימינה שמאלה, הם הולכים, אלינו על זה פוסט, הם הולכים לעשות את זה בהדרגה, אז כדאי לעקוב אחרי הדבר הזה ולא לרוץ בשביל הדארק מוד של פינטו ולשדרג את כל ה... לא, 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 לא לשדרג ישר, תנו לגרסאות לרוץ, 5, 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
מעניין כאילו להציץ בזה, זה ג'ט שחררו תבניות דינמיות, זאת אומרת הם עשו פריסט עם תבנית מוכנה למציאת דירות, לכל מיני יישומים עם ג'ט אנג'ן, שאפשר פשוט לקבל את התבנית מוכנה, להתקין אותה ולשחק איתה. אגב, אם לחצת עליי לדבר על ג'ט, עדכון מגניב שיצא לאחרונה לג'ט אנג'ן, זה שאפשר לערוך את הליסטינג גריד ישירות. זאת אומרת, אני לא צריך להיכנס לטמפלט של הליסטינג גריד ולערוך אותו, לקחתי את האלמנט של הליסטינג גריד, זרקתי אותו, אפשר כבר לערוך אותו ישירות שם, שזה משהו מאוד... תסביר מילה מה זה ליסטינג גריד, לא כל ה... ליסטינג גריד, בעצם אני יוצר לולאה אחת של איך לופ אחד צריך לראות,
ואם נגיד אני עושה למשל אתר של נדל"ן, או אתר של ספרייה, ואני רוצה לקבוע איך לופ אחד ייראה, אני עורך אותו, ואז עם האלמנט listing grid של Jet Engine, אני בעצם לוקח את זה ואז זורק את זה לעמוד, ואני רואה איך זה נראה, זה בעצם סוג של, נסתכל על זה בצורה הכי פשוטה, עמוד פוסטים. ואז אם הייתי צריך לערוך כל פעם משהו כזה, הייתי צריך ללכת חור על ה-listing grid, לערוך אותו ואז לחזור קדימה. היום כבר אפשרו את זה שאפשר לעשות את זה כבר ישירות מהאלמנט listing grid עצמו. לצור לחדשות. Unsplash, הוציאו פלאגין, השיקו פלאגין חדש, שהוא מתממשק עם העורך גוטנברג, כמה שאנחנו כן רוצים, לא רוצים, אני מאמין שהדעות פה חצויות. גוטנברג זה משהו שהוא נכנס חזק והרבה מאמצים אותו, אפילו גם אלמנטר יש לו בלוקים שלהם. זה בעצם סוג של ספרייה שבמקום שאני אצטרך ללכת לאתר של Unsplash, Unsplash זה פיילוט תמונות חינמי, במקום שאני צריך ללכת לאתר, להוריד את התמונה, להעלות אותה, הם פשוט קיצרו את הדרך, יש לנו ישירות דרך העורך של גוטנברג, אני יכול להוסיף, פשוט לחפש בתוסף שלהם, ואז זה מעין ספרייה של כל התמונות, אצלי כבר באתר. תבנית אסטרה, תבנית אסטרה חצתה השבוע את קרב מיליון ההתקנות, שבינואר 2019 הם היו על 50 התקנות, 50 אלף, עלו מהר מאוד ל-500 אלף באוקטובר, ועכשיו הם עובדים על מעל מיליון התקנות, שזה בפחות משנה, זה משהו עדיר. אגב, ארבע הפופולריות הם אסטרה, כמו שאמרנו, מעל מיליון התקנות, אושן WP 600 אלף, ג'נרט פרס והלו של אלמנטור 300 אלף. לא שמעתי, הלו של אלמנטור? כמה? הלו של אלמנטור 300 אלף, זה במקביל לג'נרט פרס, אז אם אנחנו מסתכלים על השלישייה הפותחת, זה אסטרה, אושן וג'נרט פרס. אישית, אני אוהב את אסטרה, ראיתי השבוע דיון על זה, הדעות חלוקות לפה ולפה, חלק אוהבים את אושן, חלק אוהבים את אסטרה, אני הייתי מטורף על אושן, מישהו ממש הוא לא עזרן לי טוב, איך? אתה לא חושב שצריך לדבר על לאהוב את התבנית הזאת בהקשר של שימושיות וסוג האתר? רגע, בהקשר לאתרי חנויות, אני מאוד אוהב את התבנית הזאת, עברתי מאושן לאסטרה, יותר נקייה, הממשק שלה יותר נוח, שינו הרבה דברים וגם עשו את זה. יותר קלה גם. איך? יותר קלה גם. נכון, הם עשו להם שינויים מאוד גדולים שם. אם זה אתר שהוא לא חנות, שלא יצלבו אותי פה, כן, כי ראיתי גם על זה דיונים, אם זה אתר שלא חנות, היום, עם מה שאלמנטר נותנים לנו, שזה הטים בילדר, ואז אני יכול לשומת את כל הדברים משם, אלו מנצחת. כמובן, אלו מנצחת לדעתי, קלה, מהירה, נוחה. תראה, את כל הדברים שהיינו מסתפרים איתם פעם, היום אתה עושה את הכל דרך הטים בילדר. אני חושב שאני אומר את זה כמעט בכל לייב, אבל, וזה לא סוד, הם לא מסתירים את זה, הכיוון הוא טימלס, הכיוון הוא שלא נצטרך תבנית בכלל. נכון, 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 דיברו על זה לא מזמן, לדעתי זה יהיה דיל ברקר מטורף, כאילו, תראה, אם הם יגיעו למצב שהם יעבדו כמו שצריך על אתרי חנויות, בדיוק. זה בכלל, כאילו, יהיה משהו מנצח ומאוד חזק. אם כבר בעדכון ממשקים, WooCommerce מציגה ממשק חדש בגרסה 4.3, מה שיש היום, כולם הולכים כבר, לפי מה שראיתי היום, כולם מתקדמים לכיוון של ממשק, של UI, הרבה יותר נוח, פינות מעוגלות, יחסית, הרוב לבנים, כאילו רקעים לבנים, יש גם כאלה שהם רקעים טיפה אפור לייט כזה, אני יכול להגיד לך שראיתי את הממשק של WooCommerce ושל WordPress, קצת קשה לי להחזיק את עצמי ולא לשדרג באיזשהו אתר ניסויים ומשחקים שלי. בתכלס, מהדשבורד החדש בעצם יהיה אפשר לנהל את ההזמנות, לעשות, כאילו בלי לצאת לתוך ההגדרות וכאלה, נשים את זה דרך שם. יאללה מני, אני סיימתי, קדימה. אני עוקב אחרי התגובות, נכון? אני עוקב אחרי התגובות של אנשים ללייב, חכה לשאלות, שאנשים יגידו דברים, שזה... כמה צופים יש לנו? על כמה אנחנו? 15, 13 עכשיו.
אגב, גם, אנחנו גם נעלה, כמובן אחרי הלייבים, אני או מני או שי, נעלה פוסט שבעצם מסקר את כל ה... אולי רגע, מותר לנו להראות את הסטטיסטיקות בשיתוף מסך? לא, חוקי, חוקי. חוקי, זה שלנו, וואלה יופי. שלא עוזר. למרות שהייתי מעדיף לתת את ההיילייט. קהילות אחרות, איך קוראים לזה? הם עלולים להיבהל. אני אתן את ההיילייט. הלב שלהם זה, הם עלולים ליפול, אני לא... יש שלי עושה גורו גורו. אני פותח את זה, בינתיים תתנו לי להרוויח זמן קצת. אוקיי, אני בינתיים רוצה... אתה יודע מה להרוויח זמן? הנה, כך. בדיון, איפה ראיתי את הדיון הזה? אני חושב שזה בפוסט של חמני, שאנחנו כבר שאלנו וראינו, כאילו ודיברנו על זה כמה פעמים, לכוח נשי שיצטרף אלינו להנהלה. לגמרי, לגמרי, לגמרי. נכון, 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 אתה רואה? אז יעל לב דיברה על זה, ואז הילה גן דיברה על זה, וכן, אנחנו דיברנו על זה ואנחנו נמשיך לדבר על זה. אנחנו רוצים לצרף קצת נשי. כי עם שלושה גברים מסוכסים כמונו, אנחנו צריכים צד נשי שייתן לנו את הכוח לעשות את הקהילה הזאת עוד יותר מדהימה. אז קדימה, אנחנו מחכים להצעות, שלא תגידו לא אמרנו, ואנחנו מאוד רוצים את זה. כן, אני מסייג בקטנה שגם זה פתוח לשני המינים. נכון. זה פתוח לשני המינים, אנחנו בגדול... מאוד רוצים להוסיף עוד אדמין, עוד מודורטור, עוד מישהו שיעזור לנו לנהל את הקהילה, הקהילה גדלה, ויש דברים לעשות, אנחנו רוצים גם, יש דברים גם מעבר לזה, שאנחנו נחשוף בהמשך שאנחנו רוצים לעשות, ואנחנו באמת פונים אליכם, במיוחד מי שעכשיו בוא נגיד צופה בנו בלייב, שזה ה-VIP מה שנקרא שלנו, לפחות אנשים שכרגע יצא להם, כי אני בטוח שיהיה לזה עוד המון צפיות אחר כך דווקא, אז מי שרוצה להצטרף אלינו, באמת להיות חלק ממנהלי הקהילה המדהימה שלנו, אז אנחנו פתוחים, ואנחנו בהחלט נשמח לשמוע ממכם, מי שזה מעניין אותו, ורוצה ככה לקחת חלק בניהול השוטף, אז בכיף. אני אעבור לחוקי הקהילה מני, או שאתה כבר מוכן? רגע, הנה אני פותח את זה. בואו תגידו לי שאתם רואים, אתם רואים את המסך הזה? רגע, אני יכול לנסות לשתף אותו אולי, בוא נראה, כן, הנה אני אציג אותו. אוקיי, אנחנו ביום על קרוב ל-6,500 חברים. רגע, אני אעלה לו עכשיו מני מני. כן, שומעים אותך כפול. למה כפול? עכשיו לא שומעים אותי בכלל. אין שמה. שומעים, חבר'ה, הכל טוב, שומעים. שומעים אותך, מני. לא, השידור לא שומע אותי אם אתה שם רק את המסך. אה, בדיוק? אתה צריך לשים רק גם את המצלמה וגם את המסך. אוקיי, בוא, תן לנו את זה. אוקיי, אז יפה, ככה זה מוגדל. אני אזיז, אדפדף עם זה טיפה. אז כמו שאמרתי, אנחנו היום עומדים על קרוב ל-6,500 חברים. קצב הגדילה הוא מאוד מאוד יפה, ויחד עם זה כמות החברים הפעילים גם לא מבוטלת, אבל כמו שאתם יכולים לראות פה למטה, לא כל מי שלוחץ join group ולא, אנחנו לא מבינים באמת את התועלת שלו לקבוצה נכנס, כאילו כמעט על כל שניים שנכנסים אחד לא נכנס, אתם צריכים לקחת את זה כמחמאה. ויש לנו, בעבר היינו עושים שיתוף של זה אחת לכמה שבועות, את החבר'ה שבאמת אנחנו רואים את העשייה שלהם, כשהיינו נפגשים פיזית היינו משתדלים לצ'פר אתכם גם ככה באיזה משהו מתוק או מה שהיינו יכולים לגייס, אבל אתם יכולים לראות פה את העשירייה הפותחת, אסף מורז הוא מרבה לייצר פוסטים, מורדי אלחן לבבי, שהרבה זמן לא ראיתי אותו פה במקומות הראשונים, הוא חוזר כנראה לתקופה שהיה יותר עסוק. אנחנו נענה גם פוסט מסודר על הדבר הזה.
ואנחנו חלק מהעניין זה באמת להגיד לכם המון המון תודה על זה שאתם מעורבים איתנו, ואנחנו כל הזמן עושים חשיבה, גם בינינו המנהלים עם שי פינטו ואני, וגם מול אלמנטור, איך אנחנו יכולים לשפר ולהוסיף ולייצר עוד תכנים ועניין בקבוצה. לגמרי, ואני רוצה גם להוסיף שבאמת, אם יש לכם רעיונות, אם יש לכם הצעות, אם יש דברים שאתם ככה מעניין אתכם לשמוע עליהם יותר, הקבוצה אני יודע שהיא תורמת להמון אנשים, אנחנו רואים את זה, ובאמת אנשים כל הזמן אומרים, זה חוסך לי ואני אפילו לא צריך את התמיכה, ובאמת המהירות שאנשים מגיבים היא מדהימה בקבוצה, ואנחנו בא לנו לעשות דברים מה שנקרא גם יותר גדולים, אנחנו רוצים לעשות דברים משמעותיים, אנחנו קהילה, אפשר להגיד, תיונים מגובשת סביב אותו נושא, שהוא מתפזר להמון המון נושאים, אתם לא מבינים כמה הודעות אנחנו נאלצים להוריד, שהן לא קשורות באופן ישיר לאלמנטור. מה שבאמת לוקח אותי עם חברי הפאנל שלי, הנכבדים, באמת לדבר טיפה על המהות של הקבוצה, וטיפה על איך אנחנו רואים את זה לאנשים שקצת מתבאסים על זה, בוא נגיד, גבריאל, אתה יודע, למה הורדת לי ולמה זה, ובואו רגע נפתח את זה ונסביר באמת את המהות של הקבוצה. אני רוצה להגיד רגע ככה. קודם כל, המהות של הקבוצה זה כמובן לעזור אחד לשני. כמה שאפשר, כמה שיכולים. אנשים, אני רואה גם בשעות לא שעות, כאילו בשעות הזאת, כפי מצל להיות עד שעות מוחרות ערב ומול המחשב, ואני רואה כאילו שהקבוצה עובדת נונסטופ. זה דבר מאוד, מאוד מבורך. ובמקביל, כן הייתי רוצה לחדד את איך לעבוד עם הקבוצה ועם החומרים שיש בקבוצה. הקבוצה לא נולדה אתמול ולא נולדה לפני חודש, הקבוצה נולדה כבר כמה שנים ויש כמויות של חומרים, כמויות. כן צריך לדעת איך לחפש, וזה דבר מאוד פשוט, זה לא מסובך, שמאל או ימין בדסטופ, במובייל, למעלה, חיפוש זה דבר מאוד, מאוד חזק בקבוצה, אז אני ממליץ לעשות חיפוש, ואחרי שמצאתם משהו, לעשות עוד חיפוש. רק השבוע היה פוסט שעלה 3 פעמים ב3 צורות שונות, אל תעשו אותו במילה 3, אני לא יודע לסגור, לא סגור את זה. אני צפרתי. בדיוק. וגם אפילו גם היום היה איזשהו פוסט שבפעולת חיפוש פשוטה, אני אפילו לא התאמצתי, אני עשיתי קופי פייסט לשאלה שנשאלה, שמתי אותה בחיפוש, בום, מצאתי 3 פוסטים אחד אחרי השני. זה לא נעים, אני יודע, אנחנו לא אוהבים לעשות את זה, זה לא נעים לזכור. אני גם רוצה לבקש סליחה, אנחנו אפילו לא כותבים לכם, כי כמות הפוסטים שאנחנו מוחקים לכם, כאילו, באמת, עם כל הרצון הטוב, אנחנו, זה חשוב לנו גם, חשוב לנו גם לשמור על האיכות של הקהילה הזאת, כאילו, חלק מהעניין, אנחנו, זה לא נעים, לא לנו ולא לכם, כאילו לנו זה לא נעים לעשות את זה, לסגור, או במקרה הגרוע יותר, למחוק את הפוסט, ולכן זה לא נעים שסגרו את הפוסט, חיפוש, עכשיו, במקביל, בהמשך למה שמני אמר, על מחיקה של פוסטים, יש פוסטים שמני דואג לעיצובים, סוף הדרך, על פוסט דרושים, על פוסט אני מדריך, על מלא נושאים שראינו והסתכלנו שהנושאים האלה נמצאים הרבה ועולים הרבה, אז ריכזנו אותם בכל מיני מקומות, אחת לחודש אנחנו פותחים פוסט מחדש כדי שהפוסטים לא יהיו עמוסים. פוסטים של דרושים זה לפעמים לא נעים לנו לראות שאנשים נכנסים לקהילה, לא קוראים את הנהלים בכלל, תק תק תק, אהלן, אני מחפש זה וזה, או אני יודע לעשות ככה, אני מציע את עצמי. מגניב, אנחנו מאוד תומכים בזה, יש לזה את הפוסט שלו, יש לזה את הפינה שלו. אנחנו לא אוהבים לעשות את זה. אני יודע שאנשים מוצאים גם את הקבוצה כמקום לאו דווקא לשתף ידע או לשאול שאלות, אלא גם מקום לעבודה עם קולגות. אנחנו קולגות, אנחנו לא מתחרים ולא כלום, אנחנו חברים ואנחנו אנשים שעובדים באותו תחום. אז יש לזה את הפוסט שלו, שימו את הפוסטים, את השאלות האלה, בפוסט שם, תאמינו לי, שלא רק שאנחנו רואים את זה, כולם רואים את זה, כי הפוסט הזה מוקפץ כל פעם בכל שאלה. אז אתם צריכים מישהו, אתם מחפשים מישהו, אתם רוצים להציע את עצמכם, אהלן או סהלן. שימו את זה רק במקומות הנכונים, לא נעים לנו למחוק את הפוסטים האלה, וזה לא כיף. מעבר לזה, מני, מה יש לך להוסיף? רגע, אני קיבלתי את המיקרופון של אפר, אה?
אבל שי פה הוא המנצח. יאללה שי. על, על האורקסטרה, לא אני אומר, אנחנו עכשיו נזפנו ועשינו לאנשים באז. לא נזפנו, לא נזפנו, פשוט... בוא תן לנו נושא, נושא שמח, שי, בוא. אנחנו מנפטים, מנפטים. נושא שמח, טוב, אני יכול להגיד שאני רואה שיש עדיין, אם אתם זוכרים, היה לנו איזשהו לייב לפני, בגל הראשון של הקורונה, אם אתם זוכרים, נכון, היה משהו באפריל נראה לי, או במרץ זה היה אפילו? נכון. אני רוצה להגיד, ממה שאני ככה מרגיש וחי טיפה את התעשייה, כמו שרובכם גם כן כמובן, עושה רושם שבמיוחד האי-קומרס חי, בועט, ויש אנשים ממש רוצים ומחפשים הרבה יותר, זאת אומרת, אני עוקב אחרי טרנדים בגוגל, אתם יודעים של חיפושים, ורואים כמה יש דרישה הרבה הרבה יותר גבוהה עכשיו לנושא של בנייה של ווקומרס, של בנייה, זאת אומרת, של חנויות, של אתרי אי-קומרס, וכן, וזה מצחיק, אתם יודעים, פעם הקטע של לבנות חנות היה משהו שהוא רק באמת לחברות רציניות, במביני עניין, כל אחד ידע לבנות אתר תדמית תמיד, אבל לבנות חנות זה היה משהו שכאילו היה טיפה קצת מעבר לזה, מי שהיה ככה יותר איזה פרילנס מתחיל נקרא לזה, או סטודנט וכאלה, היה איזה חשש, בכל זאת אתה מתעסק פה עם סליקה, עם כסף, עניינים, גם ההתפתחות של אלמנטור, גם בעיקר, אבל ההתפתחות של ווקומרס עצמה, וזה שזה נעשה הרבה יותר פשוט, גורם לזה להיות הרבה יותר נגיש לבוני אתרים. מצד שני, גם יש בזה עלייה וקוץ במה שנקרא, כי אני גם רואה, לצערי גם חנויות, שהן לא בשלות, הן לא מקצועיות, הן... כמו שפעם היו אתרים חובבנים, אתם יודעים, עכשיו אני רואה גם חנויות חובבניות. זה כמו, גם אני גר בעיר חוף, גם אתה גר בעיר חוף, יש ימים של שמש שקרנית, כאילו יש שמש בחוץ, אפשר ללכת לים, אתה יוצא החוץ, אתה קופה מקור. יפה. צריך להבין שצריך ידע והבנה כשאתה ניגש לבנות אתר אי-קומרס. לא, יאללה, נתקינים תח, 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 כאילו. נכון. איך אתה אומר, הרבה פלאגינים, הרבה דאגות. בדיוק, בדיוק, אבל בהקשר הזה שזה עדיין בשורה משמחת, השוק הרבה יותר מחפש את זה כרגע. אני רואה בעלי עסקים, חברות, גופים, שכאלה שגם אפילו שהם לא באים ככה עם לכבוש את העולם ועם תקציבי ענק, אבל בגלל שהם מבינים והם רוצים את זה, מחפשים עכשיו את הפתרונות האלה. בגלל כל מה שהקורונה עשתה וכמה היא דחפה אותנו, אתם יודעים, זה מטורף. אנחנו רצנו כמו, כאילו שבע שנים אומרים קדימה, בתקופה הזאת של החודשיים, שלוש האלה, מבחינת ההתקדמות לא רק של הטכנולוגיה, של שימושיות, של כמות אנשים שמשתמשים בזום, בקניות אונליין, הממשלה פתאום בכלל נכנסת ומתחילה לעשות מהלכים בדיגיטל, הכל מתקדם מאוד מאוד מהר, ובגלל שהגלגלים מסתובבים הרבה יותר מהר, אז מה שקורה, יש הרבה יותר ביקוש. זאת אומרת, זה טוב לנו, זה טוב לנו כקהילה, זה טוב לנו בתחום שלנו כבוני אתרים, וכשיש ביקוש, אז ביקוש והיצע, אתם יודעים, תמיד הולכים ביחד. אז זה ככה משהו משמח, משהו שדרך אגב, היה לי דיון עם בחור בשם דורי, אני לא אציין את שמו המלא, אבל לגבי כל הנושא של SEO ואלמנטור, יש איזה אישיו, אוקיי, ששוב, אני יותר, אני... לא, דיברו על זה כבר, שזה כבר לא כזה בעייתי. דיברו על זה, אבל אני לא ראיתי דרך אגב, חיפשתי אפילו אצל אלמנטור בצורה הרשמית, אני מאמין שהחבר רואים את זה או עכשיו או יראו את זה אחר כך, מאלמנטור, אני לא ראיתי עדיין בספרות, במרכאות, בבלוג שלהם, התייחסות בנושא של איך אלמנטור עם SEO עובד, זאת אומרת, יש איזה פוסט שמדבר על פלאגינים ומדבר על באופן כללי SEO, אבל או שאני פספסתי או שלא ראיתי. יש במגזין שלהם באנגלית, כן. אבל בוא, הבאנו למיטאפים שלנו את שמולי גורנבאום, הבאנו כאילו אנשים מהטופ של התעשייה בעולמות האלה של SEO. אני מחבר את זה לאלמנטור, אבל אני לא מדבר על SEO טהור, אני מדבר על... אלמנטור, הוא בא, הוא התארח בקהילת אלמנטור, הוא התייחס לאלמנטור. כן, השאלה היא... אלמנטור ווורדפרס. השאלה היא מגיעות... אתה יודע, הגרסאות שעברו מאז, שיפרו, הרסו, אני לא יודע מה את ה-SEO. אני רק מקבל, שומע קצת, שוב, בסך הכל משתי אנשים, זה לא מגמה, אבל שמעתי משתי אנשים שהם מבועסים, ממש מה שנקרא, על התוצאות SEO, למרות שמנסים לעשות כל מיני דברים עם אלמנטור, אנשים שמבינים עניין. אתה יודע מה, אם הם מוכנים, בואו נזמין אותם, נעשה סשן, נביא אנחנו אנשים שמכירים את אלמנטור ומכירים SEO, ונפתח שולחן פתוח, זה אחלה נושא לדיון. לגמרי, אני גם חושב... העולמות של SEO, למעט דברים שבאים רשמית מגוגל, השבוע פרסמתי על הרובוטקס, שזה כאילו
נוגע לאתרים בכלל, לאו דווקא לאלמנטור ווורדפרס, אבל עולם ה-SEO הוא נשען הרבה על התנסות, הוא לא, כאילו, אין איזה מדריך פורמלי מטעם גוגל, אם תעשו את 10 הצעדים הבאים האלה, יהיה לכם SEO מדהים. לגמרי. אז חלק מהאנשים, כאילו, יכול להיות, אגב, סתם, אני אתך את הסריט, יכול להיות שהאתר נבנה לא נכון, גם עם אלמנטור אפשר לבנות לא נכון. אבל על זה אני מדבר, לי חסר מאוד איזשהו מדריך, ואולי אנחנו זורקים פה את הכפפה שמישהו ירים אותם, שהוא מומחה אולי בעולמות ה-SEO, שמסביר ספציפי עם הגרסה הכי עדכנית כרגע של אלמנטור, והעולם של SEO, כמו שגוגל מציגה אותו נכון לימים אלו מה שנקרא, להסביר איך הם משתלבים אחד בשני, זאת אומרת יותר נכון שתטפלו, כשאתם בונים באלמנטור את א', ב', ג', ולא רק להגיד תכניסו את יוסף או חומי. אגב, תקופה ארוכה, כבר פעם זה לא היה, אבל תקופה מאוד ארוכה, קרוב לשנתיים לדעתי, אפשר לתת תגיות, אפשר לקבוע שהאזור הזה הוא הדר, האזור הזה הוא מניו, אתה ממש יכול ליזום גם אם זה לא חלק מהתבנית, גם אם זה לא דרך הטים בילדר, באלמנטור עצמה. אתה יכול לקבוע אזור מה הייחוס שלו מבחינת קוד, וזה מאוד משפיע על SEO. אז זה כמו להגיד, מכוניות זה לא טוב, זה דורס. תלוי איך נוהגים בזה, תלוי מה עושים עם זה. גם אמבולנס זה מכונית. מה שלוקחתי לנושא אולי האחרון שלנו היום, שזה גם נושא של מהירות האתר, שוב, בנושא של מהירות אתרים ואלמנטור. עכשיו, פה דווקא אני כן ראיתי קצת שכותבים על הנושא הזה, ותמיד אין מה לעשות, אתה יודע מה, אתה צודק, כמו שב-SEO, אותו דבר במהירות אתר, יש את הדברים האלמנטריים של איך לשמור תמונה לווב, אתה יודע, אני מתחיל מהכי בסיסי, לעד איזה תוספי קש נכונים או לא נכונים לעבוד איתם, וכל הפרוצדורה הזאת, כדי לגרום לאתרים, במיוחד באלמנטור שזה העולם שלנו, לרוץ יותר מהר, כי by default הם לא רצים מהר. הם לא רוצים, אני יכול להגיד לך ככה, כאילו, גם חפרתי את זה הרבה וגם דיברתי עם איתי בן זיו, הוא מטורף, כאילו חולה על מהירות של אתרים. יש את הדעה הרווחת, אנחנו תמיד מחזור על זה, הרבה תוספים, הרבה דאגות. יש כאלה, זה מתחלק לחלק כאילו ש... אני לא בטוח שאני יודע את זה, אני לא יודע את זה, אז אני אתקין תוסף שפותר לי את זה, ווואלה, מגניב. ואז אתה מסתמך גם על כותרת תוסף, שיוציא עדכונים ושיעשה את הכל בהתאמה, ויש את החלק השני שיכולים לפתור את אותו דבר בעזרת קוד. ואז אם אני שם קוד, גם אותו אני צריך לדעת לשים אותו כמו שצריך, אני חוסך בתוסף, אני חוסך בו זמן לטעינה. זאת אומרת, צריך גם, כמו שאמרת, מעבר לתמונות, כאילו, מעבר לבנות את התמונות נכון כמו שצריך, זה ממש לשבת על כל המבנה של כמה האתר יושב, כאילו. זה אפילו עוד, כאילו, תוספים זה וורדפרס, אני מדבר איתך ברמה הכי הכי פשוטה, הכי הכי בסיסית של שימוש באלמנטור, אפילו תבניות שאתה מושך, טמפליטים שאתה מושך מאסטרה או מקרוקו, משתמשים בעמודות ריקות, במקום לעשות פדינג ומרג'ין, משתמשים, כאילו, אופן הבנייה, צריך לחשוב עליו, בהיבט הזה גם של אופטימיזציה וגם של SEO. כאילו... לגמרי. זה גורם לי לחשוב דרך אגב על זה, שעם כמה שאלמנטור באו והנגישו לעולם את הצורה האינטואיטיבית הזאת של לבנות אתר, ודיברנו על זה דרך אגב, אני נזכר עכשיו שגם בפעם הקודמת, עדיין יש לזה רבדים, אתם יודעים, יש את הרבד הבסיסי נקרא לו, ושאתה בונה דף נחיתה שלא יודע מה נגיד, לא חשוב לך המהירות ורק שיראה וואו, ויש לך לבנות אתר מורכב שכבר פתאום, גם עם זה שזה ממשק כזה אינטואיטיבי וכו', עדיין חשוב מאוד הטכניקות העבודה שלך, שזה משהו שאנשים שמתחילים בעיקר, אני מדבר על כל האנשים החדשים יותר שנכנסים ונחשפים לאלמנטור, הם לוקחים את זה לצורה אינטואיטיבית שלהם, וזה לא שיש איזה גייד, איזשהו מדריך שאומר, תקשיב, יותר נכון לבנות ולגשת, כמו גישות, יש גישות לבניית אתרים, יש גם גישות לבניית אלמנטור. יש לא מעט, תקשיב, יוטיוב חנוק, אני מכור ליוטיוב. אלמנטור. חנוק, ומדריכים על אלמנטור. בעברית, באנגלית, בספרדית, ברוסית, בגרמנית, במה שאתה רק לא רוצה. יש דברים לפעמים שאני מוצא את התשובה בסרטון שהוא בספרדית או בגרמנית או רוסית, אז או שאני מפעיל תרגום או שאני פשוט סתם מקשיב לו, אבל אני רואה את הפעולות שהוא עושה.
אז אני עושה אותם אצלי, ואני רואה, וואלה, זה עובד טוב ועובד שם, אז הנה, למדתי איזשהו טיפ חדש. נכון, לא בשפה שלי, אבל מה זה משנה? אני, הפעולות שלי שלא יהיו אותו דבר. שמה, שיש לי את הזמן לראות, או שאני לומד את זה? כן, לראות, בטח, לראות, לראות, לתרגם, וזה, וואו. זה חלק מהעבודה, אתה חייב לחיות את זה, אתה חייב לעשות את זה, אין מה לעשות. ותראה, לא משנה כמה ניגע, תמיד יהיה, קודם כל, תמיד יהיה עוד מישהו שידע, יכול להיות ידע יותר מאיתנו, וברגע שיוצא דבר חדש, או שדבר קיים שלומדים לעשות עליו קיצורי דרך או טריקים, כי הרי זה כמו במתמטיקה, יש פתרון אחד, יש מיליון תוצאות, לכל אחד יש את הדרך שלו, אבל אתה יכול ללמוד, תראה, זה כמו בקורות הרב מני, עשה לך רב, אתה הולך לפי 1, 2, פה אני יכול להגיד 1 או 2, אני הולך לפי, שמתי לי סאבסקרייב לערוצי יוטיוב שלהם, כל פעם שיש סרטון חדש, בום, אני קופץ לראות, מעניין, ממשיך, לא מעניין, מריץ אותו כדי לראות רק על מה מדובר. הרחנו אצלנו בקהילה את אחד הרבנים האלה. נכון, נכון, אחד הרבנים, הרב שלי. אז יש הרבה חומרים, כאילו, אני ממשיך את מה שאתה אומר, יש הרבה חומרים שנמצאים, זה רק פשוט לסגור שעה, שעתיים, חצי שעה, 20 דקות, בדרך, ברכבת, הייתי אומר במטוס, אבל המטוס כבר עוד לא טס כרגע, אבל יש ים חומרים, פשוט צריך... בוא נאמר, אולי בוא נעשה, אני לא יודע, צריך לחשוב איך לעשות את זה נכון, לא יודע אם זה פוסט עם תגובות, אבל יכול להיות שיהיה מגניב ליצור איזשהו מקום שאנשים שרואים נגיד סרטים מעניינים ויש שם איזה משהו חזק, או בכלל טיפים שאפשר לעשות מכל המקומות, אולי לרכז אותו, צריך לחשוב איך לעשות את זה, כדי שזה לא יהיה ברדק, כן? אבל צריך לחשוב איך לעשות את זה, ובהזדמנות זאת שאנחנו מדברים על זה, אנחנו מאוד רוצים לרכז דברים כאלה וגם אחרים באתר שלנו, באתר של הקהילה, אתם יודעים, יש לנו את קהילת הפייסבוק, אבל חוץ מהקהילה עצמה, יש לנו גם את האתר עצמו, שאנחנו ככה, זה סוג של אתגר, בגלל זה אנחנו גם מחפשים עוד מישהו שיעזור לנו איזושהי צלע רביעית, יש לנו אתגר ממש מדליק בדברים שאנחנו רוצים לעשות עם האתר הזה, יש המון המון רעיונות שיוצאים לפועל, אנחנו פשוט פונים אליכם כקהילה, אנחנו עוזרים אחד לשני, ואני חושב שמי שככה יצטרף אלינו לצוות, יש לנו אחלה אתגרים באמת ולתת לו, ואחלה קרדיט גם לתת לו לדברים האלה בשמחה, באהבה, אנחנו עושים את הכל פה ככה באמת בצורה, באהבה, וזהו, אני רוצה להזמין אתכם כן לעקוב גם אחרינו באתר שלנו, שבקרוב נקווה שככה יהיה לכל אחד מאיתנו קצת טיפה יותר זמן, ונקדם אותו לאן שאנחנו רוצים לקחת אותו. בוא נעבור רגע על התגובות. יעל כתבה, אבל אם לא ישאלו שאלות, אז לא יהיו דיונים בקהילה. שאלות שהן חוזרות על עצמן. אז יפה, יש שאלות שהן בסיסיות, ויש להן תשובות מרוכזות, אני אתן לכם דוגמה קטנה, SVG, יש פוסט שמרכז את כל הפוסטים שדיברו על SVG. כותבים SVG בטיפות, וגם את הסרטון של צ'ימו. כן, כתוב ככה בגדול עם תמונה SVG, יש לך שם את כל התשובות. אז זה שאלה שהיא טכנית מאוד מאוד נקודתית, שאפשר לקבל שעדיף לי שהפיד יתפנל לדיונים אמיתיים, עמוקים, שיעזרו לאנשים להתפתח גם, לא רק איך מזיזים את העכבר שמאל הימינה, כי זה כבר יש תשובה. לדוגמה, והיה לנו דיון בין האדמינים בעניין הזה, נטע שפיר העלתה פוסט על הנושא של תמחורים, של איך ניגשים לעבודה מול לקוח, אז נכון, זה לא ספציפית וממוקד על אלמנטור, אבל זה משהו שדיברנו עליו במיטאפים שהיו לנו, וזה משהו שהוא רלוונטי וחם כמעט ל-80% מהקהילה, גם אם אתה מעצב, וגם אם אתה מתכנת, וגם אם אתה נגר. נכון, שתדע איך לעשות את התמחור שלך כמו שצריך. חיים, אני בשידור חי, חיים, אני בשידור חי, אני אחזור עם אנשים. זה מרגיש לי כבר בחדשות. חיים, תדליק את האור. שי, אתה מרגיש לי כבר בחדשות, אבל אני בשידור חי, אני לא יכול לדבר איתך, אמא. בקיצור, בנימה אופטימית זו, אני חושב, יש שם עוד דברים, חבר'ה? לדעתי, לא, אבל... אהבת חינם. לגמרי, אבל חינם, עזרת חינם. הדתה, הדתה.
אני אחזור למה שאמרנו, שאנחנו מחפשים לנהל את זה. אני אתן לך לזה, חודש אב, בית המקדש נחרב על שנאת חינם. אז גם אם מישהו מעיר לכם משהו, הכל בסדר. בן אדם שסופג את העילבון שלו, יש לו נקודות. תדעו לכם הדבר הזה. אין על הפתרון של לספור מ-1 עד 10 ובתשע לעשות משהו מפתיע. אני אגיד לכם יותר מזה, קודם כל, בכלל בחיים, באמת נכנסנו פה לפילוסופיה קצת, אבל לא לקחת שום דבר אישית. תדעו לכם שאני גיליתי שאתה עולה מאוד ברמה המקצועית, כשאתה יודע להתייחס עניינית לכל דבר. בין אם זה ברמה של איך שמהירים לך למשהו שמקצועי, שזו דעתך, ובין אם זה ברמה של התנהלות גם מול לקוחות וכו', כשאתה לומד לקבל ביקורת, גם אם ביקורת קצת יותר קשה ולא משהו חיובי, ואתה יודע לבדל את זה ממך, אוקיי? זה משהו שהוא קשור למקצועי. אתה יודע איך להתייחס לזה בזמן, להעיר לזה עניינית, וגם לצאת ולהשתפר מזה, אז זה מה טוב, ומי שלא טוב לו, יום טוב יום לו. יום טוב לו. באמת, אבל אני חושב שאנחנו לגמרי הפך בקבוצה, ודווקא כן יש המון סבלנות, גם אם אנשים לא תמיד רואים את זה, יש המון המון סבלנות, ואני רואה באמת, אני חייב להעיד פה על עמיתי, שהאם כן למחוק, לא למחוק, יש המון התלבטויות, תבינו שקורים אחורי הקלעים, של באמת איך להתייחס לכל פוסט ופוסט, ממש עם כפפות של משי, ואני חושב שזה אחד המתכון. וזה גם מאוד כאילו להסתכל ממש על, יש דברים שאנחנו מסתכלים על הפוסטים, ואנחנו כבר יודעים מה לעשות איתם, ויש פוסטים שאנחנו מסתכלים עליהם, ושלושתנו מתייעצים ללראות מה לעשות עם הפוסט עצמו. אז פינטו, תסכם שאנחנו מחפשים, ואנחנו נעלה שאלון. כן, אנחנו נעלה שאלון מסודר, למי ששאל אותי גם בפרטי, איך או מה צריך לעשות כדי להצטרף לניהול של הקבוצה, ואנחנו נשמח לראות אתכם, שיהיה פה עוד חלון. אז שי, אני מקווה עד הלייב הבא. יכול להיות שיפילו עוד שתי חלונות. זהו, אני מקווה שעד הלייב הבא יהיה אפשר לסדר את הקוביות אחרת. שלוש כבר לא יהיה. לגמרי, אני באמת נסכם את זה שאנחנו מחפשים, באמת עוד צלע, אתם מוזמנים, אנחנו דיברנו על הנושא של עדכונים של הקהילה, סיפרנו על הפינה שלי של ביקורת בונה לאתרים, שחבר'ה באמת, כל מי שיש לו עוד פעם איזה רעיון, הצעה לביקורת, אני חושב שמני אולי נעלה באמת איזשהו פוסט, ואנשים מתחפו. בהקשר של המודרייטורים או מנהלים, אם יש לכם רעיון, שתדעו בעולם, נגיד בספרד, יש מנהלים שמתעסקים עם הפיזי, עם המפגשים הפיזיים, ומנהלים שמתעסקים עם האונליין, וגם באונליין זה מופע. יש לכם רעיון, נגיד אתם רוצים, מישהו אומר, אני רוצה פינה, לטפל בפינה שבועית, וזה יהיה התרומה שלי, אז תגידו לנו ונעשה חשיבה ביחד. יש פה שי, דבר אחד לפני שאנחנו מסיימים, אני בטוח שהרבה תוהים, אני כבר יודע, אבל אני בטוח שהרבה תוהים, על הקיר הזה מאחוריך, מה הפסיסה הם קובעים? אז אני אספר, דווקא יש פה סיפור מאוד מעניין, אני ככה אעשה לכם שיטוט קצר, אז כל העניין הזה של הכובעים שאתם יכולים לראות פה, זה כובעים שלי, עיצוב שלי באמת, שככה, זה התחיל לפני משהו כמו 10 שנים, אולי אפילו קצת יותר, שתמיד אמרתי, אתם יודעים, בתור פרסומאי, אני תמיד זה שעושה, יוצר מותגים, יוצר לוגים, אמרתי, בא לי פעם אחת לעשות לעצמי, איך שבא לי, ומה שקרה שם זה שבאמת אמרתי, רציתי נורא להתעסק עם e-commerce מהצד שלי, להוציא את הכסף בעצמי, לחוות את זה על הבשר שלי, להרגיש את זה מה שנקרא לפני שאני הולך לעשות את זה לאנשים אחרים, ועשיתי את ה-white label הזה כמו שאומרים, וכל קטע של כובע פה דרך אגב, יש לו איזה סיפור אחר, עשיתי את הייצור, בניתי סתם דוגמה, כן? נראה לכם אחד ככה לסיום, לכל כובע יש איזה קטע שלו, למשל הדבר הזה, כן? shoot it, share it, אז shoot it זה גם shoot it, אבל גם shoot it, וזה גם צבאי, ויש לזה קטע, ויש את הדומיין גם כן שנמצא פה, ויש כל מיני שיטות לא להעתיק וכו', חפרתי שם, תקשיבו בטירוף, התחלתי למכור את זה, מכרתי את זה בהתחלה בחול קצת, בניו יורק, אחר כך גם בארץ, יש אתרים COIL, יש אתר קום, וזהו, ובגדול זה היה התנסות טובה, אני גיליתי שזה עסק בפני עצמו, שכדי להחזיק אותו אני צריך אופרציה בפני עצמה, אז זה נשאר תחביב, אבל אני הולך להכניס את זה למשרד כסוג של עוד לקוח, אולי עוד מעט בקרוב נראה גרסה עדכנית של זה. זה מבחינתי סימן העיקר שלך. דרך חופשי, אני ממש משתדל לשמור על זה. הוא עם הכובע, נו, איך קוראים לו? הוא עם הכובעים. לגמרי. טוב חברים, היה לי כיף. תודה רבה לכולם, מחכים זה בטעות שאתם מחכים. אנחנו מחכים כן לתגובות שלכם, זאת אומרת, להצעות שלכם.
ונאחל את זה. אנחנו, אני נותן לך את המשימה לשים את הקישור לפוסט של השאלון, אפילו לשים אותו נעוץ. תחיבר לו קודם. כן, כן, אחרי שתבנה אותה כוונה, אני כבר רואה קדימה. ויאללה, אנחנו מחכים לעוד אחד, אחת, שניים, שתיים, מה שבא. כל המוסיף הרי זה משובח, פה אין דאגות, פה יש כיף, כי זה קהילה שאנחנו מאוד אוהבים. כן. מעולה, אז תודה רבה לכולם. חג חמישי שמח, חברים. חג שמח, שיהיה שבת שלום, שיהיה המון המון בריאות לפני הכל לכולם. אמן, בסופש מעולה. ובאמת רק טוב. ביי ביי. ביי, להתראות לכולם. בוא נשים את המוזיקה, את הקאונטדאון אחורה. ועם זה.